יש דרך אחת, פשוטה וברורה, להשיג את הדברים שאנחנו רוצים בחיים. בין אם זה למצוא אהבה, או להרוויח עוד כסף, או בית חדש, עבודה חדשה, חברים חדשים, בריאות טובה יותר, כל מה שאנחנו לא רוצים. יש טריק קטן, וזה מתחיל מבפנים. האמת שזה בכלל לא טריק, זו שיטה עתיקה שכבר ידועה כנראה לכל הדתות במשך אלפי שנים. מה זה הדבר הזה? מה אנחנו עושים בפנים שגורם לנו למשוך מבחוץ את הדברים האלה שאנחנו כל כך רוצים? שתי מילים, חברים. הוקרת תודה. ישבתי לפני כמה ימים עם חבר, ממש טוב, כזה מדען, דוקטור באוניברסיטה, והוא אמר לי, אתה יודע, רצתי בבוקר לרכבת וראיתי מישהו שיש לו איזו בעיה ברגליים, והוא לא הספיק להגיע לרכבת, ופתאום אמרתי, וואו, תודה שיש לי רגליים. והוא אמר לי, בדרך כלל אני לא שם לב שיש לי רגליים, ואני לא אומר על זה תודה. וחשבתי, וואו, זה מדהים, כי זה בדיוק העניין. זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל לא מכירים תודה על כל הדברים הנפלאים שיש מסביבנו כל הזמן, שהחיים שלנו מלאים בהם. אנחנו לא אומרים תודה בדרך כלל על הבריאות שלנו, אנחנו הרבה פעמים לוקחים אותה כמובנת מאליה. אנחנו לא אומרים תודה על הקורת גג שיש לנו מעל הראש, אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו. על המשפחה שלנו, אנחנו לוקחים אותה כמובנת מאליה. כל החיים שלנו כמעט, אנחנו פשוט בתוך איזשהו לופ, ואנחנו בכלל לא עוצרים לרגע, רובנו, אני אדבר בשם עצמי, כן? בתור גם אדם חילוני שאף פעם לא לימדו אותו איזה שהם תפילות כאלה של הודיה או משהו כזה. אנחנו לא עוצרים לרגע כדי באמת להגיד תודה על מה שכבר יש, על דברים הנפלאים שיש לנו. אבל למה זה המפתח כדי להשיג את הדברים שאנחנו רוצים? יפה. אז במציאות הזאת, שהיא בעצם תמיד קורית עכשיו, כי אנחנו תמיד חיים בהווה, תמיד חיים ברגע הזה, אנחנו מקרינים איזשהו תדר. והמדע כבר מוכיח את זה שכשאני נמצא בתדר של הודיה, זה אומר שכשאני מודה, כשאני באמת הלב שלי מודה על משהו, זה מרגיש שונה הרי מכשאני שונא משהו, נכון? זה מרגיש אחרת בגוף. וגם פיזיקלית, זה מתרגם לדברים אחרים. אם הייתם שמים עליי, לא יודע, גלי מוח או לב או דברים כאלה, הייתם רואים שהגוף שלי מגיב בצורה אחרת כשאני בהודיה או כשאני בשנאה לצורך העניין, אבל גם בעוד הרבה רגשות אחרים. אבל כשאני נמצא באופן קבוע בתדר הזה של הוקרת תודה, על מה שזה לא יהיה, זה יכול להיות על זה שיש לי כלבלב חמוד ואני מלטף אותו, וזה יכול להיות על זה שיש לי קורת גג מעל הראש או כל דבר אחר, אז אני בעצם מזמין אליי גם את הדברים האחרים שאני כל כך רוצה. למה זה? כי בעצם תחשבו על זה, כשאני בעצם מוקיר תודה, זה בעצם אומר, מתי אני מוקיר תודה על משהו? כשהוא קיים, כשיש לי כבר אותו. עכשיו, זה נכון שזה לא הדבר הספציפי האחר שאני רוצה, אני כאילו מוקיר תודה על משהו אחר בעצם, אבל הרגש הוא אותו רגש, והגוף שלנו, הלב שלנו, לא יודע את ההבדל בין הוקרת תודה על זה שעכשיו הבת שלי נותנת לי חיבוק, ואני מרגיש אהבה בלב, ואני מרגיש הוקרת תודה על זה שיש לי ילדה שאוהבת אותי, לבין זה שאני רוצה שיהיו לי 80 מיליון דולר, בסדר? זו אותה הוקרת תודה בלב, זה ירגיש אותו דבר. מה ההבדל הרי בסופו של דבר? אותו יצור ביולוגי, אותו מוח, אותם רגשות, נכון? אז בעצם כשאנחנו כל הזמן חוזרים ומזכירים לעצמנו להיות בתדר הגבוה הזה, של ההודיה, של ההוקרת תודה, אנחנו מזמינים גם את הדברים האחרים, את תחומי חיים אחרים שאנחנו רוצים שיגיעו לנו. וזה הטריק הפשוט, אז אני מזמין אתכם להתחיל עכשיו, חברים וחברות יקרים. תמצאו דבר אחד בחיים שלכם, מה שזה לא יהיה, שאתם יכולים באמת להרגיש אליו הוקרת תודה. ואולי אתם לא תרגישו את זה ישר, אולי צריך לקחת נשימה עמוקה, ורגע באמת להתרכז בדבר הזה, ולאט לאט הרגש הזה גדל. זה ממש רגש אמיתי שגדל בלב. עד לכאן בווידאו הזה, אתם מוזמנים לעקוב אחרי הערוץ הזה לעוד וידאוים, ואנחנו נתראה בקרוב. ביי ביי.